הכנתי את הסרטון הזה בשביל להודות לסבא דודו שלקח אותי לתערוכה של אנשים שמתחפשים והם עומדים כמו פסל פנטומימיים שמתחפשים עומדים כמו פסל מדי פעם זזים ואם אתה נותן להם כסף אז הם עושים לך כל מיני תנועות עם הראש, עם הידיים. ואכלנו גם ביחד. ואכלנו גם מקדונלד. עשינו כיף חיים. כיף לי עם הנכד שלי, הנהדר, הגאון, המיוחד, הקוסם חובב, איתמר כהן!